שלום לכולם, כמעט חג שמח. כמו שהבטחתי לכם, אני מצלם את עצמי, מתקין תעודות, ובסופו של דבר יוצר שרת מאובטח של HTTPS. עליי לציין שהתעודות האלו הן תעודות שנקראות self-sign, ולא תעודות שנרכשו, לכן יש שם כל מיני דברים ש... קצת שונים, אבל הרעיון הוא אותו רעיון. אה, בשלב ראשון אני רק אראה לכם שהקמתי אתר, שהוא HTTP בלבד, ולא HTTPS, אני אומר לכם חג שמח, זה הכל. עכשיו אני אסגור את זה, כמובן עוד דבר, עוד הערה, האתר הזה ב-AWS, הכנתי כמה דברים, אם אני אראה לכם כאן את ה-Security, כאן, ב-Security פה, אז פתחתי את הפורטים של 443 ושל 80 ושל 22, 22 כדי שאני יכול להתחבר עם SSH, 80 כדי שיהיה לי את הפורט של ה-HTTP, ו-443 את הפורט של HTTPS. זה עדיין לא אומר שה-firewall הפנימי של האתר כן פתוח, ואני צריך גם כן אותו לפתוח. אז בואו נתחיל. הנה השרת שלי, נכנסתי פה בעזרת פרטי, ואני מתחיל לעבוד. אז הדבר הראשון, בואו נפתח את הפורטים ב-firewall הפנימי, sudo W, לא, 22, 22 כבר פתוח, אבל בכל זאת אני רק אראה את הפקודה, ואני צריך גם כן את פורט 80, שגם הוא פתוח, כמו שראיתם קודם, ובעיקר את 443. עכשיו אני צריך לתת את הפקודה sudo ufw enable, כדי לעשות enable ל-firewall הפנימי, אוקיי? ועכשיו אני אבדוק את הסטטוס שלו. אני רואה שהכל בסדר כרגע, אז אני ממשיך לעבוד. אני אנקה את המסך, ועכשיו אני מבצע את ההתקנה של ה-SSL. אמרנו שה-SSL, SSL-TLS, זה שכבת ביניים לפני שכבת האפליקציה. אז אני אבצע את ההתקנה. אוקיי, הופה, יש לי כאן טעות, ב-SSL, אוקיי, ואני מבצע את ההתקנה. אני רואה שההתקנה, אה, יש לי כבר את ה-OpenSSL, אבל בכל מקרה, טוב שנתתי את הפקודות. הפקודה הבאה, אני אנקה שוב את המסך. הפקודה הבאה זה ההפעלה של המודולים של ה-SSL. אז אני אתן את הפקודות, אפאצ'י 2, enable mode SSL, זה אחד, ומה הוא אומר לי? הוא אומר לי, תשמע, אתה צריך לתת ריסטארט לאפאצ'י 2, אבל אני צריך קודם כל לתת עוד פקודות כדי שזה יהיה, עוד פקודה כדי שזה יתפוס. אז אני אתן, זה נקרא header. אפאצ'י 2, enable mode header, ככה.
ויופי. ואז הוא אומר לי, אתה צריך לבצע את הפקודה הזאת, אז אני אבצע אותה. ואני אתן את הסיסמה TLV 2026, זה חדש, הסיסמה הזאת, אבל זה בסדר. אוקיי, עכשיו אני אבצע clear, עכשיו מגיע השלב, אני אגדיל את המסך, עכשיו מגיע השלב שאני יוצר את התעודות, את ה-self-signed. אז הפקודה היא sudo open SSL ו-request, כן? ואני רוצה להכין self-sign, זה x509, זה מה שאומר שזה self-sign. ואני אומר no test, כדי שלא יהיה לי, אה, כשהאפאצ'י עולה, אפאצ'י זה התוכנה שתומכת באתרי אינטרנט. אז כשהפאצ'י עולה, שלא יקרה מצב כזה שהוא יבקש ממני סיסמה, ואני צריך אותו לפחות שיהיה לי ל-365 ימים, בדרך כלל זה מה ששמים, ואני אומר לו new key, מפתח חדש, ואני אומר לו שזה יהיה מסוג RSA 2048 ביטים, ואני אומר לו, תוציא לי את התעודה הפרטית, תוציא את זה לספרייה מסוימת, אז key out, תוציא לי את זה החוצה, לספרייה שנקראת ETC, SSL, private, private, ואני רוצה אותו בשם שתהיה אפאצ'י 2 סלף סיין, אפאצ'י 2 סלף סיין, סלף סיין, נקודה קי, רק כדי שאני אדע שזה המפתח הפרטי, ואני רוצה גם כן קובץ שהוא חתימה, קובץ שמסתיים בסיומת שלו בסרט, ואני אגיד לו out, אני אוציא את זה שוב לספרייה ETC, SSL, סרט, שם נמצאים כל סרט, שם נמצאות כל החתימות, אפאצ'י 2, סלף, סלף סיין, ו-CRT זה הסיומת. אז אני יוצר את התעודות, אומר לי, כן, יש לי כאן טעות במילה private, כאילו הכנסתי אותם כמו שצריך, private, ואני מתחיל עם יצירת התעודה. אז אני מכניס כאן IL, כמובן, ישראל, וישראל, ואני אכניס כאן city, זה ג'רוזלם, אני יכול להכניס כאן כל סיטי שאני רוצה, כן? והקומפני שלי זה דארקום, דארקום, והאורגניזיישן name, גם אני אתן לו דארקום, ואני אכניס את השם שלי כרגע, ואת האימייל שלי, mpa, mpa.ac.il, ונראה שהוא etc, כן, טעיתי,
טעיתי פה בשם של הספרייה, חסר לי R, אני אעשה את זה שוב. סרט, חסר לי R, סרט, סרט. כן, צריך להיות קצת יותר מדויקים, ואני חוזר לתהליך, IL, ישראל, סיטי, ג'רוזלם, דארקום, וגם פה אני אכתוב דארקום, ואני אכתוב כאן את השם שלי, ואת האימייל. כן, יצא את זה. רק אני אבדוק עכשיו, LS-IL, אני בודק את הסרטיפיקציות, אם נוצרו כמו שצריך, SSL, SSL, private, ניתן כוכבית, הופ, סודו אני צריך, ככה, ETC, SSL, private, אוקיי. אז כן, הוא נוצר לי, אנחנו יכולים לראות כאן שה, שהמפתח הפרטי נוצר לי, ואני אבדוק גם כן את הספרייה השנייה, כן? אני אעשה קודם כל קליר כדי שתוכלו לראות את זה, וגם פה סובו ls, ואני אתן לו את CSSL, וזה search, ככה, enter, הופה, אני אתן לו כאן איזושהי כוכבית, כן, אני, כן, רואים את ה... רואים כאן את ה... רואים פה את התעודה. טוב, אז עכשיו, לאחר שיש לנו את הסרטיפיקציה, אז אנחנו יכולים להמשיך, ואני עכשיו צריך למעשה לחבר את אה, את השרת הזה, כן, זה נקרא שרת וירטואלי, לחבר אותו עם המערכת. אז קודם כל אני מנקה במסך, ואני אכנס לקובץ ההגדרות, כן, בסדר? אה, כן, Default SSL config, זה קובץ שלמעשה מאפשר לנו לחבר בצורה וירטואלית את המערכת, ואני צריך להכניס פה שהשרת שלי, כן, הכתובת שלו זה, רגע, אני לא זוכר בעל פה מה הכתובת, אז מיד ניקח את הכתובת.
וכאן, לא פה, כן, זה הכתובת שלי, ואני אכניס את זה לכאן. אוקיי, אז יש לי את השם של הכתובת, ואני צריך גם לעדכן את המיקומים ואת הסרטיפיקציות, בסדר? אה, אז פה הקובץ שלי הוא למעשה אה, קובץ הסרטיפיקציה, קוראים לו אפאצ'י 2, self-sign.crt, והקובץ של התעודה הוא גם כן אפאצ'י, אפאצ'י, לא זוכר מה שמתי פה, נראה. אפאצ'י self-sign נקודה, כי נבדוק את זה אחר כך, כי אני לא זוכר אם כתבתי אפאצ'י 2 או אפאצ'י, אבל בסך הכל הכללי צריך להכניס לכאן את התעודות, כן? לכאן צריך להכניס את התעודות, ובואו נראה עוד אם יש לי כאן דברים שאני צריך להכניס. נראה לי שהכל בסדר כרגע. אולי, טוב, אני אשאיר את זה בצורה כזאת, רק אני אוודא שה- שהשמות, כן, אפאצ'י 2 ולא אפאצ'י, אוקיי, אני אסדר את זה, אני אסדר את התעודות, ככה, סידרתי את התעודות, כאן יש לי טעות, סלף סיין, אוקיי, עכשיו זה בסדר, ככה נראה, ועכשיו, אחרי שיש לי את התעודות, אז אני למעשה צריך להפעיל את האתר עצמו. סודו, אפאצ'י 2, אייבל, סייט, נקודה קוד, אפאצ'י 2, אפאצ'י, אייבל סייט, SSL, נקודה, נו, סודו, A2, enable site, גם העניין, default, SSL code, כן, ועכשיו אני צריך, הוא אומר לי שאני צריך לבצע reload, אז אני אבצע reload, וכאן זה TLB 2026, אוקיי? ואחרי שעשיתי reload, אז האמת היא, אני צריך גם כן, אולי, לא, בוא נראה עכשיו את האתר. אני נבדוק את האתר עצמו, אז אם אני אקח כאן, אני אכתוב כאן HTTPS, ואני אכניס את הכתובת 85.16.28, אז כבר אנחנו רואים, שימו לב, אנחנו רואים שאני יכול להיכנס לתוך המערכת שהיא HTTPS, עדיין הוא אומר לי שאני לא מאובטח, מכיוון שזה self-site, אז הוא אומר לי, תשמע, זה על אחריותך. אז אני אגיד לו עכשיו, בסדר, אין בעיה, זה אחריותי, תמשיך אל הכתובת, והנה פה אנחנו כבר רואים
שאני מצליח להיכנס ב-HTTPS. יש פה עוד ממד שאנחנו צריכים להבין, שבמידה ואני רוצה שהמערכת הזאת תעבוד לחלוטין יחד עם Windows, אז אני צריך גם כן להיכנס לתוך המערכת סרטיפיקציות של המחשב האישי שלי, ואז במחשב האישי שלי להגיד לו, תאמין בתעודה הזאת. אני רק אראה לכם איפה זה נמצא, אני לא אדגים, אני רק אראה לכם איפה זה נמצא. אז טוב, אז עכשיו מה שאני צריך להראות לכם זה בווינדוס, איפה למעשה נכנסות התעודות, כדי שכל המערכת הזאת תהיה אמינה לחלוטין, כן? זאת אומרת כאן, שלא יקרה מצב כזה שהוא ישאל אותי, אתה רוצה להיכנס או לא רוצה להיכנס, אז פה אנחנו מדברים על מערכת של האישורים של ווינדוס, ופה זה, זאת הנקודה, CertLM.MSC, ואני אפתח את זה כאן, כאן, אני אביא את זה לפה, ופה תשימו לב, כאן זה אומנם כתוב בעברית, אבל גם באנגלית, בדרך כלל אתם תראו את זה באנגלית, ויש לנו פה מפרסמים מהימנים, כן? כאן. מפרסמים מהימנים זה למעשה רשויות Certificate Authorities, ופה יש Certificate, ואתם יכולים לראות כאן, במידה ואני אבצע אקספורט מהמחשב אובונטו שלי, ואני אכניס את התעודה לפה, אז לא תהיה בעיה. זה לא במסגרת השיעור שלנו כרגע, אך ורק רציתי להראות את האפשרות ליצור מפתחות וסרטיפיקציות ל-HTTPS, והראיתי למעשה בצורה כזאת שה-SSL הוא למעשה הבסיס של ה-HTTPS. זה הכל לשיעור שלנו להיום. אני מקווה שעזרתי. תודה רבה וחג שמח.